טוב, אני לא יודעת מה, אין לי מספיק זמן, איך אני... אפשר לדבר על זה שעות. אפשר לדבר על זה שעות, זה נכון. אבל בשנים האחרונות הכרתי אדם כל כך מיוחד, אדם מוזיקאי, כל כך מוכשר, שבוא נגיד, לקח אותי תחת חסותו, והייתי איתו בטורים בכל העולם במשך 4 שנים בערך. והאיש הזה כל כך יקר לליבי, והוא כותב שירים כל כך יפים. והוא פה איתנו היום, בא לשיר איתי שיר, אני רוצה להזמין את סטיבן מילסון.
חבר שלי. חמוד. He's so sweet. סטיבן, thank you! בוא נגיד שכשהיינו בטור סביב לעולם, היינו בטורבס, וזה נורא נורא כיף, כי ישר אחרי ההופעה נכנסים לתוך אוטובוס, ויש מיטות בתוך האוטובוס. ותמיד אני והוא היינו הולכים לישון ישר אחרי ההופעה, וכולם היו יוצאים לשתות, ואנחנו פשוט לא היה לנו כוח להכיל את הכל, אז הלכנו לישון, ותמיד הוא ישן כבר מתחתיי. אז תמיד כזה, הני, you okay? Yeah, honey, good night, bye, boom, okay. ככה זה היה, כן, זה היה נורא נורא כיף. אז חיי סטיבן.